עולים לאוויר, נעים מאוד, אני עינת כרמל גמזו ואני מארחת את הזום הזה עבור חברת עולם אחר. חברת עולם אחר היא חברת תיירות שמתמחה בעצם בטיולי עומק גיאוגרפיים ברחבי העולם. ההתמקצעות ככה, הנישה ככה שמתמקצעים בה היא אפריקה וגם טיולים למזרח, כמו שהיום נדבר היום על חבל הדק. עם איתי שביט, שהוא ראש מחלקת אסיה בעולם אחר. כמה פרטים טכניים. ההרצאות שלנו, הפרויקט הזה נקרא עולם אחר בזום, תסתכלו על המצגת, יש לנו לוגו חדש מצד ימין למטה, וככה חשוב לנו שכמה שיותר אנשים שחובבי טיולים וטבע מסביב לעולם, יצטרפו אלינו להרצאות האלה. אז נשמח מאוד שתזמינו חברים, תגידו להם להקליק עולם אחר בזום, והם בעצם יגיעו לדף עם כל ההרצאות. ההרצאות האלה קורות בכל שני וחמישי בשעה 18:00, והן ללא עלות, רק מחייבות הרשמה, כדי שאנחנו גם נוכל לתזכר אתכם, וגם כדי שנוכל להתארגן מראש עם גודל החדר. בזמן ההרצאה כל המיקרופונים מושתקים, גם איתי כתב את זה, אנחנו נבקש אם תוכלו לכבות את המצלמות, כדי לאפשר בעצם יש סרטונים וכדי שלא לגנוב רוחב פס אינטרנטי, נשמח שתחברו את המצלמות. בסוף ההרצאה יהיה זמן לשאלות ואז יהיה אפשר להדליק שוב את המצלמה. את המצלמות מכבים מצד שמאל למטה במסך אצלכם. אז אני היום בדרך כלל שלמה כרמל מייסד עולם אחר פותח את השידור. הערב הוא יסגור את השידור, אנחנו מיד מתחילים בהרצאה. אז איתי, אליך. ערב טוב, תודה רבה, עינת. תודה רבה לך על הארגון של כל הערבים האלה ושל הזום. שומעים אותי טוב? שומעים מצוין. כן, יופי. אני, א', שלום לכולם, וג'ולי בשפה הלדקית, מי שהיה, ואני רואה כאן על המסך הרבה מאוד פנים שטיילו אותי בעבר, ואני מאמין שגם נמשיך לטייל בעתיד שיתאפשר, אבל לא הייתי רוצה לראות אתכם דווקא עכשיו על המסך, אלא זה פשוט גוזל נפח מהווידאו שאני מתכוון להעביר לכם, ולכן תנסו למי שיכול שחבר את הווידאו, תראו אותי ואת ענת על המסך ואת המצגת, לאחר מכן שוב נתראה, משך ההרצאה כשעה. ולאחר מכן כמובן ניתן זמן לשאלות עד לטיול הבא, אני מעריך שבינואר, הלוואי אמן, נתחיל לטייל. אז כאמור קוראים לי איתי שביט, אני חבר קיבוץ משאבי שדה שבדרום, עובד בעולם אחר כמדריך כבר למעלה מ-20 שנה, התחלתי בשנת 2000, לאזור הדק הגעתי פעם ראשונה ב-1980, זאת אומרת, לפני 40 שנה, ולכן המקום הזה שמור לי כפינה חמה מאוד, ואולי מדי פעם אני אזכיר כמה דברים גם מה ראיתי ב-1980, ואני יכול להגיד לכם ברמז, לא השתנה הרבה במקום הזה. אני מדריך כמעט בכל אסיה, מי שיכנס לתוכניות טיולים שלנו, יראה בהחלט תוכנית מגוונת. הרצאות האחרונות שהעברתי כאן היו על טיבט ועל מוסטנג שבנפאל, הפעם אני מנסה לעשות משהו שונה על טרקים, ואני יודע שלא כולם אוהבי וחובבי טרקים, לכן לקחתי טרקים שכמעט ולא ידועים, כמעט ולא מתוירים, ואני יכול להגיד לכם, אני לא אוהב להיות, אני לא שחצן, מי שמכיר אותי, די ענב וצנוע, אבל לפחות הטרק שאתם רואים כרגע על הזנסקר, כחברה רק אנחנו מוצאים למקום הזה, כבר הוצאנו מספר פעמים, ונמשיך להוציא למקום הזה, לדעתי זה אחד הטרקים היפים ביותר שישנם. אז אלה, יצאנו לדרך. מה שאנחנו רואים כאן זה את הודו, את היבשת הודו, את המפה שלה, סרילנקה, שומעים אותי טובה, אני מקווה, סרילנקה למטה, נפאל ממזרח, סין וטיבט, ואנחנו רואים בסגול, בהודו יש 28 מדינות, למעשה עד אוגוסט האחרון היו 29 מדינות, ולדק, שמצפון לרכס המלאי, הרכס המלאי הטכני רואה אותו, אבל נמצא בערך באזור של מצביע עם העכבר,
לדק נמצאת מצפון לרכס ההימלאיה, והיא נמצאת אבל בתוך מדינה, או הייתה בתוך מדינה שקראו לה ג'מו וקשמיר, אבל בשל המהומות, ומי שעוקב אחרי מה שקורה בהודו, עם המחתרת הקשמירית, מודי, ראש ממשלת הודו באוגוסט האחרון, פירק את המדינה הזאת, ולכן כרגע זה מה שנקרא Union Territory, וזה לא מדינה, כך שנשארו לנו 28 מדינות, ותכף גם אני אדבר, אני אזכיר בקצרה, בבריפינג על מה שקורה גם עם הסינים, כי זה אקטואליה ואי אפשר להתעלם מזה, זה ממש באותו אזור וקרוב מאוד ללה, שרואים אותה, בעכבר שלי, באזור הזה, רואים כאן את לה, שהיא בירת לדק. מבט על, על מה שקורה, תצלום לוויין, עוד פעם סרילנקה, תת היבשת ההודית, ואפשר לראות כאן את רכס ההימלאיה, ואת נפאל, טיבט וסין בהמשך, בעבר להימלאיה ולדאג, ויסלחו לי כל אלה שהיו איתי בהרצאות על טיבט ומוסטנג, אבל אני חייב בכמה מילים, ואני אעשה את זה הפעם יותר קצר, מה זה הימלאיה, כי גם אנחנו מושפעים מההימלאיה, למעשה כמעט כל העולם מושפע מההימלאיה, למעלה מ-40% מתושבי העולם, שותים ומשתמשים במים שמגיעים מההימלאיה, ומן הסתם זה גם הרכס הכי גבוה בעולם, הוא אחד הצעירים שישנו, ואורכו של רכס הימלאיה, נתחיל אולי לפני זה נגדיר מה זה הימלאיה, או הפירוש של המילה, זה מילה בסנסקריט, מעון השלג ובית השלג, מצפון מערב לדרום מזרח, 2600 קילומטר, כאשר מדרום לצפון, בין 350 ל-250 קילומטר, ולדה כאמור נמצאת מצפון להימלאיה, לכן היא נמצאת במקום שנקרא מדבר צל גשם, ותכף נדבר איך זה, איך כל ההימלאיה הזאת קמה, ונזכיר את זה, זה בטיסה מדלי ללה, בירת לדק, ורואים כמובן את פסגות ההימלאיה, עוד נחזור לשיקופית הזאת יותר מאוחר, אבל אני תכף, מכיוון שאנחנו מדברים על ההימלאיה, וזה כבר נהר הזנסקר שאני הולך לדבר עליו, שגם נלך עליו יותר מאוחר, אתם תצטרפו אליי לטרק, תוך חצי שעה ונלך עליו, לא יהיה קר, לא ילוג, אבל זה ממבט למעלה, אבל נחזור קצת איך כל רכס ההימלאיה הזה נוצר, אז אנחנו מכירים את פאזל היבשות, כפי שנראה היום. אבל אם נלך 225 מיליון שנים אחורנית, נלך בזמן, זה לא בעיה, צד אחד אחורה ואנחנו נמצאים שם, אז כולנו מכירים את יבשת פנגאה ואת ים טטיס שעוקף אותה, ולפני 225 מיליון שנה היבשת הזאת, כפי שרואים, התחילה להתפרק, לנוע לגבי הלוחות, ואפשר לראות כאן את הלוחות שמסורטטים, וחתיכה מאפריקה נתקע והתחילה לנוע לכיוון צפון מזרח. זו חתיכה מאפריקה, והלוח הזה הינה הלוח ההודי, עד שהיא נתקעה בכל הלוח הענק הזה, הלוח האירו-אסיאני, נתקע לפני 10 מיליון שנים. וכל הרכס העצום הזה, שאחר אנחנו רואים אותו, ותכף אני אדבר עליו, לפני שאני אנסה להריץ כאן איזשהו סרט, בשביל שידגים את כל מה שאמרתי, ואני מקווה שזה ירוץ. יופי, ראו, אני מקווה שראו, עינת, נראה לי באינדיקציה אם באמת ראו את זה? כן, ראינו. כן, אבל כרגע, אוקיי. שיקופית אחרת, רוב התמונות שנראה הן תמונות, לא רוב, כל התמונות שנראה הן תמונות שלי, התמונה הזאת לא, היא לא שלי, זו תמונת לוויין, שאני אוהב להציג אותה, כי בתמונה מלוויין,
צולמה מכיוון סין, מכיוון טיבט, מצפון לדרום. אנחנו רואים כאן את כל רכס ההימלאי הפרוס. אפשר לראות כאן את הפסגות הכי גבוהות בעולם, את האברסט. המספרים בסוגריים זה הדירוג שלי בטבלת הגבעים, אפשר לראות כאן את האברסט, מקום ראשון, את מקלו, לוצה וצ'ואויו. אבל לא זה מה שמעניין, יש פסגות יותר גבוהות, אבל יותר מהאברסט. אבל תראו מצפון, זה נעשה מדרום, לרכס ההימלאי, יש מין ים, זה לא ים, זה עננים. ומה שיפה כאן, כל העננים האלה נתקעים ברכס ההימלאי, ולא יכולים לעבור מצפון, מדרום לצפון, ולכן כל האזור הזה שאנחנו רואים אותו כאן, וזה אמרתי, 2600 קילומטר, הוא מדברי. ננסה לראות את זה בחתך, אז יש לנו חתך של ההימלאיה, אז אנחנו רואים כאן אוויר חם שעולה ומתאבל למעלה, מתאבל לעננים, זה דרום, זה צפון. ההימלאיה מאוד גבוהה, והעננים שהתאבו כאן לא יכולים לעבור צפונה, לכן כל הגשמים יורדים במפנה הדרומי של ההימלאיה, והאזור הזה נשאר יבש, מה שאנחנו קוראים מדבר צל גשם, וטיבט כולה מדברית, ולדק מדברית, כי היא קרובה מאוד לטיבט, ובצד הצפוני של ההימלאיה, אנחנו מכירים את זה בארץ, משהו קטנטן כמו מדבר יהודה, אבל זו האמת. אז אם חזרתי רגע למפה של הודו, ואמרנו, אנחנו מדברים על האזור הזה, כאן נפאל, הודו, מומבאי, דלהי לא הראיתי מקודם, ואנחנו נמשיך הלאה, וקצת אולי, על מה שקורה עם פקיסטן ומה שקורה עם סין באקטואליה נכונה להיום. אז אמרתי מלפני שנה, כל האזור הזה, שזה אזור ולדק, האזור הצהוב הזה, למעשה כבר לא מדינה, זה היה ג'מו וקשמיר, רואים שזה ג'מו וקשמיר, אבל אין כבר ג'מו וקשמיר, היום זה יוניון טריטורי, פקיסטן במערב, ואפשר לראות כאן שני דברים שאנחנו שומעים הרבה בחדשות, גם את עמק גלוון, וגם את, מי שמכיר את אגם פנגונג, מזרחית ללה, בנקודות הכחולות שסימנתי, הרבה מאוד חיכוכים עם הסינים. אבל מה החיכוכים? יש לא מעט על מה לשתם המעצמות האלה, על מה לריב, אבל נזכיר רגע מלחמה שקצת נשכחה לנו בהיסטוריה, 1962, אולי לפני זה, אני אלך אפילו עוד טיפה אחורנית, 1914, אפשר לראות כאן את הקו הזה, הקו האדום שאני מצביע עליו עם העכבר, אז זה קו מקמאון שבהסכם שימלה בין בריטניה לטיבט, מקמאון שהיה מזכיר משרד החוץ, סרטט אותו. אממה, הסינים לא מכירים בטיבט, אני מזכיר לכם, הסינים כובשים את טיבט ב-1950, רק ב-1949 המדינה הזאת רק הוקמה, אבל ב-1950 הם כובשים את טיבט, וב-1962 הם פותחים במלחמה כנגד ההודים, מלחמה שנמשכת מאוקטובר עד נובמבר 62, 40 יום, והם עודפים את ההודים לקו הנוכחי. אפשר לראות כאן את הקו הזה שמצביע עליו, זה הקו שהוכרז, וכל מה שקרה, הקסאי צ'ין, זה האזור שהם כבשו. על מה רבים היום? רבים על או מסחר או מים. אז לדוגמה, מי ששמע על קרחון סיאצ'ן, שנמצא מצפון לעמק נוברה, וכל מי שטייל בעמק נוברה, עמק נוברה, אם זה לה, נמצאת באזור הזה, זה עמק נוברה, יש כאן קרחון עצום, רב-ממדים, המון מים, ועל דבר כזה אפשר להילחם. אז אנחנו, אם כרגע עומדים על הקו הזה, אז הנה, והם מתנגחים אחד בשני, ומי ששם לב, לא יש שם יריות, לא יריות, לא תותחים, כל אלה שהם נהרגו, נהרגו מאבנים ומקלות וקפאו למוות, אנחנו מדברים כאן על גבעים של 4,500 מטר, אז בהחלט קר, למרות שאנחנו בקיץ, זה מגיע לטמפרטורה נמוכה בלילות. אולי הדבר שאני מצביע עליו כרגע, K2, פסגה שנייה בגובה בעולם, נמצאת כאן בתוך פקיסטן, אמרתי, השנייה בגובה, היא נמצאת לא ברכס ההימלאיה, אלא ברכס משני להימלאיה בשם קרקורם, ולכן גם ה-K מתוך הקרקורם, ועוד משהו על המפה הנחמדה הזאת, כי על המפה הזאת אפשר לתת, רק על המפה הזאת הרצאה של שעה, ואני מנסה לתת בריפינג על לדעת, הקווים, האזור המקווקו הזה, זה אזור שהפקיסטנים מסרו לסינים,
וזה הרתיח את ההודים, כי שוב, אותו קרחון סיאצ'ן שנמצא באזור הזה, הרבה מים, ולכן מי שמגיע לאזור נוברה, עמק נוברה, מצפון ללה, התיירים יכולים להגיע, תיירים ערבים, עד אזור פנאמיק, לכפר טורטוק, כפר שבעבר היה כפר פקיסטני, אלה שתי נקודות הכי צפוניות שתיירים ערבים יכולים להגיע, לאחר מכן כבר אפשר להגיע. בכל האזור הזה, כפי שאתם רואים, יש על מה להילחם. עוד נשמע עליו רבות, אז שומעים עליו כל הזמן, ומי שעוקב, ב-1917 היו חיכוכים, ב-1918 היו חיכוכים, שנה יחד שקט, אחר ב-2020 שוב חיכוכים, נקווה שבין שתי המצמות האדירות האלה, שמעל מיליארד 300 תושבים, 300 מיליון תושבים, לא ילחמו, כי לא נגיע רחוק עם זה. אולי עוד דבר קטן, שוב על המפה הזאת, 1947, אני מזכיר לכם, שהבריטים יוצאים מיודו, יוצאים מפקיסטן, והקו שאני אצביע עליו כרגע, זה הקו שמוחלט, זה קו הגבול, בין פקיסטן לבין הודו. יש כאן קו ירוק, סליחה, תחום ירקרק הזה, והתחום הירקרק הזה היה בעבר נסיכות בשם בלטיסטן, והכפר טורטוק שייך אליו, אבל ב-47 הנסיכות הזאת הצטרפה לפקיסטן, ואילו הנסיכות והמהרג'ה של לדאק ב-47 עדיף הצטרף להודו, לשמחתנו, כי מה היינו עושים, מה אנחנו המטיילים היינו עושים בלי לדאק, וטוב שהוא צרף אלינו. קצת לזום אין לגבי אזור לדאק, לפני שנצא לדרכנו, אז נזכיר לבירת לדאק, עיר כמו אפולה, 30,000 תושבים, ואני לא צוחק על האפולאים. אפשר לראות, בכלל, ללה ניתן להגיע בשתי דרכים קרקעיות, אחת מאזור מנאלי, עד ללה, יומיים נסיעה, והשנייה מסרניגר, שהייתה בירת המדינה ג'מול וקשמיר שדיברנו עליה, גם כן יומיים, עד ללה, שתי דרכים קרקעיות, בדרך כלל הדרכים האלה נפתחות לתנועה מאמצע יוני, תלוי במזג האוויר של אותה השנה, ונסגרות לקראת אמצע אוקטובר בגלל השלג, ואז ניתן להגיע ללה רק בטיסה. בשנות ה-80 סללו כאן שדה תעופה קטנטן, בעיקר לצרכי צבא, אבל גם אזרחים מגיעים, והיום ניתן להגיע בשלוש דרכים ללה, אמרתי, דרך מנאלי מדרום ללה, יומיים נסיעה או מסרניגר. אני ב-1980 עשיתי את הנסיעה מסרניגר ללה, וחזרתי לאחר מכן מילה מיורו ברגל עד למנאלי למטה בדרום, אבל נדבר על הטרק הזה בהמשך. יש כאן כמה דברים מעניינים. א', האגם הזה שמצביע עליו, פנגונג, אותו אגם שהראיתי לכם מקודם, וכאן הסינים טיפה מצפון נמצאים, ועמק גלוון נמצא איפשהו באזור הזה. פדום זה בירת עמק זנסקר, שעוד נדבר על העמק המעניין הזה. צום אורירי, עוד אגם נחמד. עמק נוברה שדיברתי עם הנערות שיוק ונוברה, ריבר, שני הנערות שאנחנו רואים כאן, והדרך לקרגיל ונער האינדוס. נער האינדוס, עורק החיים של הדק, נער מאוד מעניין, 3,200 קילומטר, מתחיל בטיבט ונשפח במערב לים הערבי, אחרי שעושה 3,200 קילומטר, וגם עליו ניתן לעשות הרצאה שלמה, כי לפני 5,000 שנה הייתה שם תרבות מאוד מאוד מעניינת, תרבות הרפנה, מציע לכם לקרוא וללמוד עליה, מי שמצרף אלינו לטיולים שומע עליה לא מעט. למשל הסווסטיקה, אותו מה שאנחנו מכנים סמל צלב הקרס, הסווסטיקה, נוצר איפשהו כאן בעמק האינדוס, בתרבות הרפנה, אבל אני לא מתכוון להרחיב, כרגיל, שהיא כבר מוסלמית לחלוטין, וב-1999 יש כאן קרבות עם הפקיסטנים, לא ממש מתוך כרגיל, אבל רואים עד היום סימני ארטילריה בעיר כרגיל, היא מוסלמית, אבל נאמנים להודו. הנער הזה מאוד מעניין,
יש בו אפילו דולפינים, לא באזור של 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 לה, אבל הרבה יותר מערבה יש דולפיני אינדוס, זן מאוד מיוחד. האזור הזה בגדול הוא בודיסטי, 75% לערך הם בודיסטים מהזרם הטיבטי, ושאני מטייל ואני מדבר גם עם מטיילים באזור לדאק, כאלה שהיו וכאלה שיהיו, אבל באמת כאלה שהיו אומרים לי הטיבטים, זה לא טיבטים, הם לדאקים לחלוטין, זו הייתה ממלכה, נכון שטיבט כבשה אותה, אבל הבודיזם הוא בודיזם גם מסורת, מסורת טיבטית, והבודיזם אותו בודיזם מלמאיסטי טיבטי, אבל הם לדאקים לחלוטין, אפילו השפה, השפה היא לא אומרים שפה טיבטית, הם מדברים, למרות שהם מבינים אחד את השני, השפה היא לדאקית, ולכל אזור יש את הניב שלו, כאן ידברו באזור זנסקר, ידברו זנסקרי, למרות שזה שוב דומה, ותושבים מלדאק ותושבים מטיבט יכולים לדבר אחד עם השני, אם יבינו משהו כמו 70%, אמרתי, למשל, המילה שפתחתי את השיחה, ג'ולה, שלום, בלדאקי, בלדאקי, בטיבטית, זה תשידלה, מי שמכיר, וזה דומה, או למשל שאומרים לנהג, סע לאט, קלי קלי, או קולה קולה, זה בטיבטית, זה בלדאקי, אתם רואים, יש דמיון, אבל צריך לזכור שהם לדאקים. יש כאן לא מעט מוסלמים, וככל שנלך מערב על כיוון כרגיל, נראה מוסלמים, עד שנגיע בכלל לסניגר, שכולם מוסלמים, גם העיירה, כרגיל שיש בה קרוב ל-20,000 תושבים, כולה מוסלמית. ככל שנלך עמוק יותר פנימה, אז הכפרים יהיו כפרים בודיסטים. לאורך הציר, כי כאן הולך הציר, יהיו בודיסטים, 13% מוסלמים, 10% בערך הינדואיסטים, אחוז דת הבון, לא רוצה להיכנס אליה כרגע, זה דת שהייתה לפני הבודיזם במקום הזה, בכלל הבודיזם מגיע לאזור הדק, טיבט, בוטן, בוטן, במאה השמינית. זה הרחוב הראשי של, של הגירה לב, יש בה כ-25-30,000 תושבים, וכבר אפשר לראות כאן מסגד, יש 3-4 מסגדים, עיר קטנטנה, ואמרתי שלא... לא השתנה בהרבה, אז הדבר היחידי שהשתנה, וזה שנה שעברה, אפשר לראות כאן שזה מדרחוב, אז במשך 3 או 4 שנים בנו כאן מדרחוב, והיום לא עוברות כאן מכוניות, אבל זה הרחוב הראשי של, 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 ואני אומר, כמעט ולא השתנה שום דבר. מכיוון שאמרתי שהאזור הזה הוא בודיסטי, אז המון מנזרים, בהגעה שלהם הם קוראים לזה גומפות, אנחנו נגיד מנזרים, אמרתי, מהזרם הטיבטי ודומים באמת למנזרים טיבטיים, אין כאן מקדשים, אין דבר כזה מקדשים, הכל למנזרים, בכל המקומות האלה מאוישים על ידי נזרים, תלוי בגודל, זה למשל מנזר שנקרא טיקסה, נראה אותו יותר מקרוב, טיקסה, זו תמונה ש... סתירה, נחזור רגע, אמרתי שאני מדי פעם מחזור, תמונה שצילמתי ב-1980. זה כבר מנזר טיקסה בחורף, ואפשר לראות שאין הרבה שלג. ואין הרבה שלג, זה לא שלא קר. בחורף הטמפרטורה יורדת בלדק למינוס 20, מינוס 25, אבל מכיוון שהאוויר יבש, אין הרבה שלג, ונראה את זה בהמשך, יש קרח, אבל אין הרבה שלג, ועוד פעם מנזר טיקסה בשלג, מנזר ליקר, אני לא אראה לכם כל המנזרים, יש מנזר סטקנה בקיץ, מנזר סטקנה בחורף, אנחנו מגיעים כאן גם וגם, ובעיניי אחד המנזרים הכי יפים שישנם כאן, שכאן יש הודעה, מנזר למה יורו, המנזר הכי עתיק בלדאק, מהמאה התשיעית, מכאן יוצאים לטרקים, די הרבה טרקים, עוד נראה איזה טרקים, סטופות, צ'ורטנים, זה דווקא די חדש, בחורף, גלגלי תפילה, טיבטים, כאן הם לדאקים, אבל טיבטים, ומי, שוב, מי שמכיר את הבזורה, את הבזורה הטיבטית, מכיר את אותם דגלים, 5 צבעים של דגלי תפילה בודיסטים טיבטים, על הרעיון כאן של הדגלים האלה,
שעל הדגלים האלה מודפסים מנטרות, והרוח בנושבה מנפנפת בדגלים האלה, והמנטרות נשלחות לכל עבר, ומי שהגיע למשאבי שדה, ואם יש כאן צופים למשאבי שדה בהרצאה, אני לא רואה, כי אני לא רואה כאן אנשים מסביבי, יכול לראות ליד הבית שלי תקוע דגל גדול בצורה אנכית, יש כמה ורסיות לדגלים האלה, וזה בעיקר, אמרתי, עושה טוב, משפר את הקרמה, אבל גם מכיוון שהוא כבר הרבה זמן, גם נגד קורונה כנראה, הדגלים האלה. מי שיכנס למנזרים יוכל לראות את הנזרים גם מתפללים, ובתקסים השונים שלהם, כאן החצוצרות, כאן בקונחיות, כאן זה במנזר טיקסה, שוב, מסביב הכל מדבר, זה בקיץ, ומי שיגיע ללדק, אז אני מציע לכם להגיע לתאם ולראות, ליפול על פסטיבלים, כי הפסטיבלים שם הם פסטיבלים מאוד צבעונים, מאוד מיוחדים. אנחנו מנסים להגיע, כשאנחנו מטיילים שם בקיץ, להגיע תמיד בפסטיבלים, בהחלט שווה להגיע שם בפסטיבלים, הרבה צבעים, הרבה מסכות, יש מה לראות, בהחלט מעניין, וגם אפשר לראות כאן את אנשים על הדקיות בלבושן, אז אפשר לראות א', שוב, דומה מאוד לטיבטים, האבנים והקישוטים, טורקוויז, טורקיז, וקורל, אותם אבנים כתומות כאלה, יש אותם הרבה מאוד בטיבט, בלדק, במוסטנג, בבוטן, ואפשר לראות גם על הכובעים שלהם, כובעים מאחורה, הרבה מאוד אבני טורקיז, אבנים חצי יקרות, אבל זה הלבוש העיקרי שלהם. כובע כזה, יש לי כובע כזה, שוקל 12 קילו, תחשבו שאישה כזאת צריכה ללכת שעתיים שלוש בפסטיבל, זה לא פשוט, אבל אתם רואים יפה. הנה היא מקרוב. ושוב, פני תווים טיבטים, אבל אני אומר עוד פעם, עזבו, זה לא טיבט, זה לדק, גלגלי תפילה שמסובבים, אותם קישוטים, אותם אבנים שאני מזכיר, טורקייז וקורל, וביד אפשר לראות למטה את אותה שרשרת מעלה, 108 חרוזים, והמטיילים שלי בטח יודעים למה יש 108 חרוזים, הייתי שואל, אבל אין כאן אינטראקציה, אפשר לענות לי, כי מספר הסוטרות שבודה דרש, זה תצפית על לה, זה אפשר לראות עמק לה, וכאן ארמון לה, ארמון, תכף נראה אותו יותר קרוב, ארמון שנבנה ב-1649 קומות, זה מצולם מסטופה, סטופה גדולה, מכיוון, אני מדי פעם אגיד שמות, כי בטח שם אנשים, יש אנשים, אני בטוח שיש כאן אנשים שמכירים את לדק ולה, אז משנתי סטופה, אזור צ'אנקספה, כפר שהתחבר ממערב ללה, וזה בדיוק אותה תמונה, רק בחורף, תראו כאן את הסטופה הלבנה שאני מצביע, אני אלך רגע אחורנית, אז הנה היא כאן בתוך בתוך עצי הצפצפה, ממש אותו דבר, וכל העצים האלה, עצי צפצפה, ואנחנו מכירים אותם שוב מטיבט, ממוסטנג, זה עצים שנוטעים אותם בעיקר על מנת להשתמש בבנייה, כי יש להם גזעים ישרים, הם עושים בהם שימוש טוב, הם גדלים טוב במדבר, אז ככה נראית תלה בחורף, בינואר, וזה שוב בקיץ, תמיד אם רואים ירוק, סימן שזה קיץ, וזה אחר צילום, הפוך, ב-180 מעלות ממה שראינו, מארמון של לילה, ותמיד שאני אומר למטיילים שלי, תסתכלו למטה, זה מראה, זה כמו מחנה פליטים, אבל תאמינו לי שלא, כשיורדים למטה יש מה לראות, אפשר לראות אבל שוב מסגד, ויש כאן אמרתי שלושה מסגדים לפחות, יש גם סונה וגם שיעה בתוך לילה, ויש סיפור מעניין גם איך הגיעו המסגדים, אבל אנחנו קצרים בזמן, ואני לא אספר כרגע, אבל אפשר לראות כאן, אני מצביע עם עכבר את עמק, ממש את נער האינדוס, עוד נראה אותו, ועוד פסגה, ואני לא יודע אם הבן הצעיר שלי רואה, אני אראה לכם אחר כך את הבן הצעיר שלי, ואני אגיד לכם אולי למה אני מזכיר אותו, אז אנחנו צריכים לטפס כאן, הבטחתי לו שאנחנו נטפס על הפסגה הזאת, סטוק אנגרי, אולי כאן רואים את זה, 6,153 מטר, ומכיוון שאני חובב טרקים, אז זה טרק פשוט, 4 ימים עולים כאן למעלה, אבל נעזוב את זה. וזה ארמון אמרתי, נבנה ב-1640, היום משמש במוזיאון, ועוד פעם אפשר לדלם מהמוסלמים שאנחנו שומעים.
פתחות הוודיות נראית, שוב, אם מגיעים בקיץ, נראית תמיד שזה ירוק, יש הרבה מים, תכף נראה בטרק שאנחנו יוצאים אליו, כמויות המים, אמרתי, 40% מתושבי העולם משתמשים במים של ההימלאיה. אין, זה הכל נראה מדברי, נראה כמו סיני, אבל אין סוף נחלים ונערות שוצפים של מי אפשרת שלגים, בדרך כלל שעורה וירקות, אין חיטה שעורה, אנחנו מכירים בשוב ממקומות אחרים. לגבי בעלי חיים בלדק, אנחנו רואים כרגע ילים, אבל יש כאן מגוון אדיר של בעלי חיים, ורק אם נהיה קצת בשקט ונצא לטרקים, נוכל לראות אין סוף של בעלי חיים. כאן רואים ילים ותראו את ההתאמה של הצבע שלהם לסלעים, אבל יש כאן דובים ושואלים וזאבים ואנטילופות. אתם יודעים מה, אפילו נמר, ואני אחזור על לגבי הנמר, נמר שלג, סנו לאופרד, היה לכם צילום שפעם אחרונה בטרק האחרון בינואר, שפגשנו שם רק עקבות שלה, של הנמר, אבל אני כבר אומר את זה, בינואר הקרוב, אם יתאפשר מבחינת הקורונה טיסות להודו וטיולים, אנחנו מוצאים משלחת לחיפוש נמר השלג באזור לדג, בשמורת אמיס. אמרתי דובים, הזכרתי, אני אתם יעלים, שוב תראו את ההתאמה של הצבע שלהם, מרמיתות, אין סוף מרמיתות, אנחנו מבקשים אותם בטיולים שלנו, גם ברגל וגם בטיולים הרחובים, סוג של מקרסם. קיאנג, אלה חמורי פרא, דומים מאוד לחמורי פרא שיש לנו כאן, אבל בטיבט זה קיאנגים, שוב, יש להם בטן לבנה, דומה למה שקורה לנו, זה בלדק, אבל אנחנו רואים אדרים כאלה, גם אדרים בטיבט, פוגשים אותם בטיולים שלנו, וכמובן חיית בהמה, בהמת מסע טיבטית, כאן היא לדקית, אותו יאק שאנחנו רואים אותו, ותזכרו שיש החלאות בין יאקים לבין פרות לקראת זו, כך שבמקרה הזה זה באמת יאקים, אבל יש החלאה ביניהם. אנחנו לומדים להכיר אותם בטיולים שלנו. לא סתם אני מראה את הגמלים, כי הגמלים כאן הם דבשתיים, כפולי דבשת, דבשתיים, גמלים בקטריאנים, וזה צילום בעמק נוברה שדיברתי עליו, ולמה עמק נוברה זה מאחד הטיולים? פשוט עמק, למה הם נמצאים בעמק נוברה? עמק נוברה היה מעבר הכרחי לאותם שיירות משי, מכיוון שאני עושה לא מעט גם את דרך המשי, אנחנו בדרך כלל יוצאים משיאן, ויוצאים על הדרך הזאת, עד שמגיעים באמת בסופו של דבר לכיוון אוזבקיסטן. אבל כפי שאתם רואים כאן, יש אחד הנתיבים, הרי דרך המשי זה לא דרך אחת, זה אלפי נתיבים כאלה ואחרים שהלכו מערבה עד אזור רומא, המקום שאני מצביע, אבל אפשר לראות כאן שאחד הצירים שעובר דרומה, והולך עד מומבאי, ממומבאי, שיירות דרך המשי עברו, בסוף של דבר הגיעו גם לים התיכון ולרומא. ושרידים של אותם גמלים דבשתיים בקטריאנים, אנחנו פוגשים כאן בעמק נוברה, רוכבים עליהם, יש, אני רואה שם לא מעט גם מלאי פרא, לא מתורבתים, אבל את הרוב הם תפסו ועושים שם, אנחנו רוכבים בשביל לראות את ההבדל בין גמל, שלנו, גמל ערבי, לבין גמל בקטריאני, דבשתיים, בהחלט נחמד. אני רוצה להתקרב דווקא לאזור הטרקים שהזכרתי, אז אולי שוב תרשים של האזור, זה לבירת לדק, למיורו הזכרתי מקודם, ראינו מקודם את המנזר היפהפה, כרגיל, עיירה מוסלמית, 20,000 תושבים, אדום, האזור הזה, בירת עמק זנסקר, סארצ'ו, ומי שנסע ומי מנאלי ללה, בדרך כלל עוצר כאן, יש כאן כמה מעלים ישנים באוהלים, אני לא אוהב לישון כאן, תשאלו את המטיילים שלי, אנחנו ממשיכים תמיד ישנים בבתים, במקום יותר נחמד. גוגו, אחר כך אולי יספר לכם, אני רואה שהוא נמצא בהרצאה, אולי יספר משהו. אבל אנחנו, סארצ'ו זה הנקודה הזאת, וזה גם מעבר, יש כאן גבול בין מדינות, מה שהיה פעם ג'מו וקשמיר, לבין אינשאל פרדש,
לדרצ'ה, אז הנקודה הזאת, ומדרצ'ה כבר נגמר המפה, אבל למטה עוד דרומה מגיעים למנאלי. ועוד דבר שניתן לראות כאן, א', את הכביש הזה, כביש שדיברתי לאורך נער האינדוס, כביש והנער הולכים במקביל. בשביל להגיע לפדום, אולי לפני זה, 1980 כאמרו, שהגענו, הגענו מסניגר במערב, הגענו לט, הגענו כאן חודש ימים. ואני אולי סיפור שלא התכוונתי לספר, אבל הייתה שם איזושהי אגדה אורבנית, והישראלים התרמילאים, גם ב-1980 סיפרו אגדות אורבניות, שהיה כאן תרמילאי, אני מזכיר לכם, ב-1980 אין עדיין שדה תעופה, שהיה כאן תרמילאי שנתקע, לא הספיק לברוח בקיץ, ונשאר חורף שלם בליל, מנת שאחרי שפתחו את הדרכים באמצע יוני, יוכל לחזור או למנאלי או בחזרה דרך סניגר. אז אני לא יודע אם זה נכון, אבל אולי כן, אולי לא. אנחנו הלכנו את הדרך מלמיורו עד דרצ'ה, טרק של 17 יום, ואת הטרק הזה אפשר לעשות או מדרום לצפון, או מצפון לדרום. הטרק שאני אקח אתכם הפעם, זה טרק שמתחיל מפדום, הולך עד דרצ'ה, התכוונו להגיע לדרצ'ה, אבל בדרך נער חסם את דרכנו, ושברנו מזרחה לסרצ'ו, מסרצ'ו עם רכבים לדרצ'ה ולמנאלי. זו העיירה כרגיל, שדיברתי עליה, 20,000 תושבים, לוקח יומיים לנסוע בערך יומיים, שעושים טיולי צד שם, לוקח יומיים מלא לכרגיל, ומכרגיל יורדים דרומה דרך עמק סורו לפדום, לבירת זנסקר, כאשר בדרך אפשר לראות את פסגות ההימלאיה, ואם אתם זוכרים, הראיתי לכם בהתחלה שקופית, תכף נדבר עליה, נראה אותה שוב, של שתי פסגות גבוהות, והשקופית הזאת, מה שראינו עכשיו, זה אנון ואקון, שתי פסגות יפיפיות, בלדקית זה זכר ונקבה, שתיהן מעל 7,100 מטר, אז זה מה שרואים ממטוס, שוברים ליד הפסגות האלה, וזו הדרך, הדרך החתחתים שנוסעת מכרגיל לפדום, בדרך כבר אפשר לראות צ'ורטנים או סטופות, ומאותם דגלי תפילה, בודיסטים, קרחון פרקאצ'יק, שמתחיל כאן ממש את נער הסטוד, הנה הוא נראה עוד יותר מקרוב את אותו קרחון, המון מים, ואחרי יומיים באמת מגיעים מכרגיל לפדום, יומיים נסיעה, אז הנה הגענו אחרי יומיים לפדום, וזה סליחה רגע, קצת בשביל למיתרי הכל. אז זה בירת זנסקר, כפר של 3,000 תושבים בסך הכל, ואני לא אתקרב על מפות, לא לדאוג על פדום, איפשהו כאן בקצה למעלה, ואנחנו צריכים להגיע כאן לדרצ'ה 17 ימים, אבל אנחנו עושים את זה ב-7 ימים. זה השביל שחתכנו אליו מזרחה לסרצ'ו, כי הדרך שלנו הייתה חסומה, התכוונו להגיע לדרצ'ה שהיא כאן, בדרך האדומה, ולמעשה הגענו כאן לסרצ'ו, וזו הדרך בכחול, אפשר לראות את הכביש שנוסע עד לקיילונג, מי שרואה כאן, ולמטה יותר דרומה מנאלי, ויצאנו לדרך, ואמרתי, אזור של סביבה בודיסטית, אז אפשר לראות צ'ורטנים בדרך, אנחנו הולכים בגבעים של... אדום נמצאת בגובה של 3,650, אז אנחנו כרגע בגובה של 4,000 פחות או יותר, אמרתי, הרבה מאוד מונומנטים בודיסטים לדאקים, טיבטים, אבל כאן אפשר גם לראות מנזר לדאקי, תמיד הם יהיו על צוקים, יש בלדאק רק מנזר אחד שהוא נמצא בפלטו, בכפר בשם אלצ'י, כל השאר תמיד יהיו על צוקים, ולגבי מעברי נחלים, המון מעברים, תכף נראה בדרך, וצריך לעבור כאן גשרים מתנדנדים, ותכף נראה איך עושים את זה, הצבע הכחול הוא צבע אמיתי. אני אדבר לכם מדוגמה, שנייה,
אולי עוד, עוד אחד, עוד גשר אחד. מי שמכיר את הגשרים בנפאל, זה גשרים עם מלאים שונים לחלוטין. בנפאל הם, אין בעיה לעבור אותם ממתכת. כאן אפשר לראות שהגשר עשוי מענפים, ואין הרבה ענפים, ולפעמים המטיילים צריכים עזרה באחד המדריכים. בדרך עוברים לא מעט כפרים קטנטנים של משהו עד 10 בתים. שוב, אפשר לראות את הצ'ורטנים, תמיד עוברים אותם מצד שמאל, בגלי תפילה טיבטים. עוד מעבר. מי שלוקח לנו את הציוד בטרקים האלה זה פרידות. אנחנו לוקחים את כל הבית איתנו, גם מעל, גם מטבח. בערך 4 פרידות למטייל, אוכל, אוכלים 3 ארוחות חמות במהלך היום. אפשר לראות כאן את הציוד שלנו במחנה לילה, אפילו שירותים יש לנו. מטבח וחדר אוכל, בהחלט ברמה גבוהה, אפילו קריות, לשון עליהן, בהחלט רמה מאוד גבוהה. הולכים הרבה, הולכים על מדפים כאלה, שפה ושם, חס וחלילה, מישהו לא שם לב גם יכול ליפול, אבל בהחלט הרמה של הציוד בטרק והתנאים הם טובים, אמרתי מעט בתים, שוב חניון לילה. אורך הטרק הוא כאמור 8 ימים, אנחנו כרגע מתקרבים לאחד המנזרים, מנזר פוקטל, שבפרומו ניסיתי איכשהו קצת לגרות אתכם, והוא מסתיר למעשה שהוא בהחלט מסתיר סוד אפל, תכף נשמע עליו, אבל אולי לפני זה. לפני כ-10 שנים, אומר לי המדריך הקבוע שלי, בחור בשם טאשיו, נראה אותו, שואל אותי, תגיד לי, במנזר פוקטל היית? אומר לו, כן, הייתי לפני 40 שנה, לפני 30 שנה. אומר לי, את אור התוף, ראית שם את התוף הגדול? אומר לו, על מה אתה מדבר? אז אומר לי, שמע, על התוף, שם אור התוף עשוי מאור של אדם. אני אומר לו, לא יכול להיות. הוא אומר לי, תאמין לי. ובאותו רגע החלטתי שאני יוצא לטרק הזה בשביל להשלים את החסר, ובאמת אנחנו מתקרבים כרגע למנזר פוקטל, אבל לפני זה, מצטרפת לתמיד לטרקים, כבר עשיתי 5 טרקים שונים, גם אפילו לאברסט בייסקמפ, בחורה שהולכת יחפה. כן, ככה היא, אפילו זקני זנסקר ולדק לא ראו כאלה מטיילות. הייתה, לא אסגיר את שמה, אבל בעברה היא הייתה רועת צאן, וככה היא באה לטרק, יחפה. הצבע הכחול של המים, עוד נראה אותו, זה נער הצערפ, שזה הצבע האמיתי. מכאן מגיע נער בשם לינקטי, שאפשר לראות שהוא בצבע בוץ, אבל צבע כחול, מים מצוינים, והנה אותו מנזר שאני מדבר עליו. המנזר הזה נקרא מנזר פוקטל, יומיים שלושה מאותו אדום, מאותו כפר שדיברתי עליו, יומיים שלושה הליכה, ואנחנו מגיעים אליו, והמעניין הוא שא' הוא נראים, נמצא בתוך מערה, נתקרב, אפשר לראות שהוא נמצא בתוך מערה, נמצא במקום רחוק, מבודד, אבל כפי שראיתם, יש גם הרבה מים, יש מים למטה, כך שהנזרים שנמצאים יכולים, יש להם מים ויש להם לא מעט ירק, אפשר לראות שהם מגדלים כאן. ולפי המסורת, הוא בין 2,500 שנה, קשה לי להאמין, אבל המנזר הזה שהוא שייך לגלופה, והגלופה זה זרם נזרים שהוקם רק במאה ה-15, כך שהוא לא, המבנים שנמצאים כאן בני 500-600 שנה בכל המאוחר, אבל לפי המסורת שלהם הוא בין 2,500 שנה המנזר הזה, אבל זה בסדר, לא אתווכח איתם, ואנחנו מתקרבים למנזר הזה, ולאותו סיפור של סוד אפל, שאני רוצה לקחת אתכם את זה בחזית, בצד שני של הנער, אבל תכף נגיע.
אפשר לראות כאן את, את המערה, וזה המנזר הראשי, או העולם הראשי של המנזר, וביקשתי מאותו תש, עם המדריך המקומי שלי, שלוקחתי תמיד מצווה לילה טיולים, שאני רוצה לראות את התוף, תוף אור עשוי אדם, הנזרים קצת סרבו, אבל בסופו של דבר התרצו, לא יכולתי לצלם את, את התוף, אבל מי שמכיר תופים טיבטים, זה נראה בדיוק תוף כזה או כזה, הצבע של האור יותר בהיר ממה שאנחנו רואים כרגע, ולא תוף אחד אני רואה שם, אלא שני תופים, ואני שואל את הנזיר, בתיווך של תשי, המדריך שלנו, מי התרם את האור לטובת התוף? הוא אומר לי שזה שתי צירות, וזה צירות דדקיות או טיבטיות, והתחלתי לחקור את הנושא הזה, מסתבר שבטיבט יש כמה מנזרים כאלה, לא יצא לי לראות, המקום היחידי שיצא לי לראות זה כאן בפוקטל בלדק, אבל שאור התוף עשוי אור אדם מאור של נשים צעירות ואפילו בתולות. ואני אומר, הם לא הסכימו להסביר אם זה אחרי המוות, לקחו את האור אחרי המוות או לפני המוות. זה, תראו, אני מטייל המון בטיבט ובלדק ובמוסטן ובבוטן, ויוצא לי לראות כלי נגינה שעשויים חלקי אדם. למשל, הקנגלינג. קנגלינג זה עשוי מעצם של ירך של אדם. נושפים מכאן, רואים כאן את החיבור לשוק, כאן זה מתחבר, זה עצם ירך, אפשר לראות את זה עוד אחד, זה לא צלבים שלי, הנשיפה מכאן, וזה עצם של, של ירך. ומשתמשים בחצוצרות האלה, קנגלינג זה, קנג ולינג זה שתי מילים, שתי עברות של חצוצרת ירך, זה הפירוש בעברית, ומשתמשים בחצוצרה הזאת בעיקר, חצוצרה או חליל, בעיקר בטקסי לוויה, ואני מזכיר לכם, הטיבטים יש להם חמישה סוגים של קבורה, אז הם עושים בהם שימוש, וכלי שני, כלי נגינה שני, זה תוף. אבל תוף, מה שמעניין בו, מי שיסתכל טוב, יראה שזה מכסה של גולגולת של, של אדם, זה וזה. וכשמסובבים את התוף הזה 180 מעלות הלוך ושוב, אז האבן הזאת מוקשת על, על האור, זה מתופף. אבל הדברים האלה זה מכסה של גולגולת, בדרך כלל זה יהיה של זכר ונקבה בשביל לייצג את השלמות של הטבע, זה נקרא, מרח לי כרגע שם, השם של זה, אבל דברים כאלה כבר יצא לי לפגוש, אבל אור, אור של תוף, עשוי אור של אדם, טרם נפגשתי, וזו פעם ראשונה שיצא לי לראות את זה במנזר פוקטל שבלדק, זה אותו אור, תראו כמה חתיכת אור רציני צריך בשביל להוריד כזה תוף. ארוחת צהריים באותו מנזר, הצעירים, יש כאן גם בית ספר לנזרים, פרחי נזרים, כ-70 פרחי נזרים, זה הבית ספר שלהם. אז פרח נזורה עושה לי כאן, תופס פוזה יפה, ושוב, מחנה, ושוב, מעבר של מים. תראו, זה לא נראה קשה לעבור את הנער, אבל כשהולכים על ה... בתוך המים, במינוס, לא מינוס, אבל אפס מעלות, לפחות אפס מעלות, המים מאוד מאוד קרים, ואפשר לראות שאנשים קשה להם. הנה הבחורה שהולכת יחיפה, תמשיך ללכת תמיד יחיפה, זה לא משנה איפה היא תלך, היא תלך יחיפה, ולא הסגרתי את שמה, בדרך אנחנו רואים את הלדקים בכפרים, ארוחת צהריים, אמרתי, ארוחת צהריים חמה, בהחלט אוכלים טוב, שיירת החמורים משיגה אותנו, עושים לנו פריסה באחד המקומות, אוכלים ארוחות חמות וטובות, ועוד מעבר, ויש מקומות שצריך לעבור, נערות שוצפים ברוחב של 70-80 מטר, ואז צריך גם להיעזר בחבל,
כי המים בהחלט הם חזקים, וככל שניכנס לשעות החמות של היום, בגלל אפשרת השלגים, כמות המים תגבר, ובאמת יש כאן עניין של סכנה. ניסינו תמיד להגיע כמה שיותר מוקדם אל הנערות הרחבים על מנת לחצות אותם, ואני רוצה דווקא להראות לכם את הבחור הזה, וכשאני לא סתם משתמש כאן בחבל, אני אציג לכם כאן סרט, נעשה אותו אולי אפילו בפעמיים, כי לא תופסים את זה ברגע הראשון, אבל תראו מה קורה בשנייה הראשונה. הוא ניסה ללכת ולחצות את הנער, זה לא נראה שהזרימה חזקה, אבל איבד את שיווי המשקל, ותראו את הזרימה. ואני אומר עוד פעם, בחוץ נעים, לא קר, אבל המים, מי שלג קרים ביותר, נציג את זה עוד פעם, תראו עוד פעם, איך הוא נופל, ומזל, לקחנו איתנו חבל, ולכן הוא איתנו, לא סתם קראתי על זה, על חבל דק בלדק, תעשו עכשיו את ההקשרים, ואתם תראו שנהיה בטרק בחורף, מה קורה לאנשים שנופלים למים, גם בחורף נופלים לנו אנשים למים, אבל זה כבר יהיה בטרק שאוטוטו אני אציג לכם. וכאן אנחנו מתקרבים לפס, הפס הוא בגובה של 5,500 מטר, 5.5 מטר, בהחלט הליכה לא פשוטה, אין חמצן, ובכלל, אני כבר אומר, זה המקום הכי נמוך בלדק, בגובה 3,600 מטר, כל מי שמגיע ללדק צריך ללמוד טוב טוב את נושא בעיות של מחלות גבעים, עניין של התאקלמות, אני לא אכנס כאן, רק מי שמתכוון ללכת לשם, ללמוד טוב טוב, יש חמצן, יש כדורים נגד מחלות גבעים, ללמוד טוב את כל נושא מחלות הגבעים, ולא לצאת סתם לטרקים ללא ידיעה, בהחלט זה טיפ שיכול לעזור לכם, הנה אפשר לראות בשעון שלי 5,500, 5,490 מטר, זה בפס, וכאן אנחנו מסיימים בפס, אחרי שעברנו אותו, ומכאן רק למטה, עוד מחנה לילה, ואנחנו עוד נחל ועוד נחל ועוד נחל, ואנחנו מסיימים את הטרק הנפלא הזה, ומכאן אני כבר רוצה לקחת אתכם לטרק הבא. הטרק הבא יהיה טרק בחורף. והבחור הצעיר הזה, זה הבן הצעיר שלי, לפני 15 שנים, היום הוא כבר בן 28, אז כן, לפני 15 שנים, לא אזכיר את שמו, שלא יחס עליי, אבל לקחתי אותו לטרק בלדק, טיול של אבא ובן, ככה עושים אצלנו את הטיולי בר מצווה, ולקחתי אותו לטרק, גם כן באזור לדק, מאזור למיורו שכבר הזכרתי, עד צ'ילינג. זה נער, אני אזכיר לכם, נער הזנסקר, ולקחתי אותו כאן בטרק של 6 ימים עד צ'ילינג, וקבעתי עם הסוכן שלי שיחכה לי כאן בכפר, ומכאן נחזור בנסיעה לרחובים בג'י. אממה, הגענו לנער הזנסקר, וכפי שאפשר לסגור עם הודים, סגרנו את זה סגרנו, אבל ג'יפ לא הגיע. וישבנו וקשקשנו, עם המדריך המקומי, זה לא היה תשי, זה היה בחור אחר, לפני 15 שנים, עוד לא הכרתי את תשי. הוא מספר לי, המדריך המקומי, הוא בחור שגר באדום, אותו כפר שראינו שם בהמשך, יותר דרומה, הוא אומר לי, אתה יודע שהנער הזה בחורף קופה? אני אומר לו, אין סיכוי. הוא אומר לי, תאמין לי, כי כמה דקות לפני זה, עברה אותנו כאן חבורה של קייקיסטים, רפטינג, על הנער הזה, תפתרו את הזרימה, שוב, בסרט קצר, הוא אומר לי, תאמין לי, זה קופה, והדרך היחידה שניתן להגיע מפדום ללא, זה על גבי הנער הזה. כי הדרך, דרך כרגיל, ללא חסומה בגלל השלג. אז הדרך היחידה, ללכת על הנער הזה, ולפני 15 שנה שעשינו את הטרק, אז היה לי רעיון, אתם יודעים, אין טוב ללא רע ואין רע ללא טוב, אז הנה, יצא טוב, ומזה עשינו טרק, וכבר אנחנו נכנסים לטריק של הזנסקר הכפוא. אבל לפני זה תצפית מדהימה על נער האינדוס, אפשר לראות נער הזנסקר נשפך אליו מדרום כאן לנער האינדוס, תראו את ההבדל הצבעים. האינדוס, כאן הוא חזר, הופך להיות שוב אינדוס, אבל הנער הזנסקר הטבע שלו, ולכן ההבדל בצבעים, וככה זה נראה בחורף, בינואר, ממש מאותה נקודת תצפית, ולתוך הנער הזה אנחנו תכף ניכנס ונלך ברגל, ומכיוון ש...
התחלתי לארגן את הטרק הזה, א', הייתי צריך למצוא עוד כמה משוגעים שיעשו את זה, ויאמינו לי שזה ניתן לעשות, כי אין כאלה שעושים בארץ את הטרק הזה. קנינו ציוד, אבל היינו צריכים לבדוק את הציוד, ומכיוון שאני חבר קיבוץ, ויש לנו מקפיא מחולה די גדולה, הלכתי למנהלת מטבח ואמרתי לה, אני צריך להיכנס למקפיא שלך למשך שעה. מקפיא כמו בבית, מינוס 18, רק הוא מחולה גדולה. אמר לי, אתה רוצה באמת להיכנס למשך שעה? אמרתי, כן. הצבתי כאן את אשתי שתחיה ליד הדלת, שחס וחלילה לא ינהלו אותי בתוכו. התלבשתי בציוד שקניתי, לא מעט כסף, פנס על הראש, ונכנסתי ואמרתי לה, לאה, גם אם אני צועק, את לא פותח לי את הדלת, רק אחרי שעה. ואחרי 5 דקות, במינוס 18, תאמינו לי, זה קור שבלתי נסבל. היום שאני כבר עשיתי את זה מספר פעמים את הטרק הזה, אני כבר התרגלתי, ינואר האחרון טיילתי בחרבין, פסטיבל חרבין, פסטיבל הקרח, ולהיות בחרבין, שזה גם כמינוס 25, זה לא חוכמה, קר, נכנסים שותים קפה במקום, בבית קפה מחומם, בלילה מגיעים למלון, הוא מחומם, אבל בלדק, בטרק על הזנסקר, זה 24-7, בקור של מינוס 20-25, נכנסתי למקפיא, עם כל הציוד שלי, ואחרי 5 דקות קפאתי, ואז הדלקתי את פנס הראש, והחלטתי שאני עושה מעשה. ראיתי בצד ימין של המקפיא קרטונים של עופות, ובצד שמאל קרטונים של בקר. אז לקחתי את כל, התחלתי לעבוד, את כל הקרטונים של העופות עברתי שמאלה, ואת כל הקרטונים של הבקר עברתי ימינה. סימונה, אני מבקש סליחה, זה אני זה שעשיתי את הבלגן במקפיא, אבל תזכרי הוא, שזה מה שהשאיר אותי חי, כי ראיתי שאני עובד, ברגע שאני עובד, אז בהחלט מתחממים, זה לא נורא כל כך. הנה נער האינדוס, נער האינדוס קופה, והתושבים יורדים לעשות עליו סקי. לא סקי, או כקרח אפילו. ולענפים הברווזים כשהאגם קפוא, מי שקראת תפסן בשדה השיפון, או בשירו של דני סנדרסון, דון קישוט, הם לא עפים, נשארים במקום, קר להם. ירדנו לבדוק את מגרש המשחקים על הזזקר הקפוא, ובאמת התחלנו ללכת אליו, זה כיף. זה מראות שזה מבט מלמעלה על אותו נער זנסקר. אנחנו לא רגילים, אנחנו בטח אני שאני כאן גר בדרום, לא מכירים נופים כאלה, לא טמפרטורות כאלה, אבל זה בהחלט נופים מדהימים. אפשר לראות כאן את טאשי, המדריך המקומי שלנו. אתם תראו שלא תמיד הנער כפול לכל רוחבו. לפעמים יש מים, ולפעמים יש מדפים שצריכים לעבור, ואתם תראו מה קורה בהמשך לשני אנשים שלא שמים לב, ואיך הם נופלים לתוך מים, בהחלט לא נעים. ואת הספסלים האלה לא אנחנו יצרנו, את הספסלים האלה יצר הטבע עבורנו, באחת המנוחות. מפולת סלעים. בגיאולוגיה יש פרק שלם שנקרא גיאומורפולוגיה, שזה תורת עיצוב הנוף, ואפשר לראות כאן סבלים, תכף נראה את זה יותר מקרוב, סבלים שעוברים ופתאום משלם מפולת סלעים. ובגיאומורפולוגיה שלומדים, אז אחד הדברים, למה יש פתאום מפולת סלעים? לתוך הסלעים, לתוך החריצים שלהם, כשנכנס גשם ומים, ואנחנו מכירים את האנומליה של המים, שהמים שקופאים, הם לא מתכווצים כמו כל דבר בטבע, אלא מתרחבים, ואז הם שוברים את הסלע. אנחנו פוגשים לא מעט בדרך סלעים שבורים עם המפולת, צריך להיזהר שזה לא יהיה עלינו, כאן אנחנו הולכים על הנהר, ממש נהר, ולא עשית לכם הצגה, אבל אני חייב להראות לכם איך הנהר הזה, איך רואים אותו בקיץ. שנייה, שנייה ותראו איזה זרימה של מים. איתה, אם תוכל אולי לשים קצת שמע, שנשמע את המים. אני אעשה את זה אולי עוד פעם, אין בעיה.
בקיצור, מה שאני, אתם רואים שהנהר הזה בקיץ פשוט זורם בזרימה חזקה, בהחלט במי שעושה אליו רפטינג, ואני לא עושה על הנהר הזה רפטינג, כי אני פוחד על המטיילים שלי, אני עושה רק על האינדוס, כי האינדוס יותר רגוע, אבל אני יודע שיש כאן חברות בארץ שעושות על הנהר הזה, מה שקרה רפידס 4, בהחלט נהר שיש עליו, ראיתם, הוא גואש, אבל זה צריך לקפוא, איך זה קופה? נראה בהמשך. ואפשר לראות את המקומים, זה במקרה הסבלים שלנו. אז אם בטרק הקודם היו לנו 4 פרדות למטייל, כאן יש לנו 4 פורטרים, 4 סבלים לכל מטייל, הם לוקחים את הציוד על גבי מזחלות, מושכים אותם, בהחלט צורה מעניינת וטובה, יותר קלה לסחוב את הציוד, ושוב, ארוחת צהריים, 1-1.5, צריך לאכול משהו, ותמיד יהיה משהו חם. אי אפשר ללכת עם שלוקרים, עם שקיות מים בתוך התרמילי גב, כי הם קופים. בטרק הראשון, אחרי שעה, כל השלוקרים קפאו, ולכן מהטרק השני וצפונה, הלכנו רק עם טרמוסים, עם שתייה חמה. אבל מכיוון שקר בחוץ והכל כאן קרח, ארוחת צהריים חמה לחלוטין, בהחלט שווה לאכול משהו חם באמצע הדרך. ואני אומר עוד פעם, כשהולכים, לא קר, לא קר בכלל, עד כדי כך אפשר לראות את טאשי פותח כאן את המעיל. וכשחסר מים, קודחים קדח בקרח, במשהו כמו 40 סנטימטר, ומוצאים מים, אין שום בעיה. אנחנו תמיד לא חונים על הנהר עצמו, אלא תמיד מוצאים איזשהו אי בצד של הנהר. חלק מהמקומות, הנהר הוא קניוני, קניון, כאן מצאנו מקום לחנות, אבל איפה המקומים ישנים, איפה הסבלים ישנים? אנחנו ישנים באוהלים, שזה, שוב, לא רוצה להגיד לכם שזה חם, אבל זה לא קר מאוד. כאן יש מערה, אז תראו, הם מדליקים לעצמם מדורה, ושנים בתוך המערה הזאת בלילה, וככה נראה זנסקר בלילה, ככה נראה ביום, צבעים משגים, בהחלט הליכה, ואמרתי, מדי פעם צריך ללכת צמוד מאוד לדופן של הקניון, על מנת לא ליפול למים, לפעמים הוא כולו קרח לכל הרוחב, חובה ללכת אחרי תאשי שהוא גשש בלש, ברמה גבוהה מאוד, יש לו עיניים כמו הגששים הבדואים כאן בארץ, הוא יודע בדיוק איפה הוא צריך לדרוך, ושוב, אפשר לראות כאן איזשהו מקום שצריך ללכת. בטרק הראשון הלכנו בלי קרמפונים, אבל בשני כבר השכלנו ולמדנו, וכולם הולכים עם קרמפונים על מנת לא להחליק, וכאן אפילו מצטרפת אליי, ואני לא אסגיר שם, שופטת, כבוד השופטת, בחורה, אתם רואים? כמה אנשים מהמעמד של ה-VIP הולכים איתנו, בהחלט נחמד, ומדי פעם צריך לעשות בייפס, איזשהו מעבר, כי אי אפשר לעבור למטה הכל מים, אז יוצאים החוצה, עושים איזשהו מעקף כזה או אחר, ומטפסים, ולא מעט מפלים לאורך הדרך, מפלים גבוהים, ואני כבר שואל, ותענו לי בצ'אט שיש לכם, המפל קופה מלמעלה או קופה מלמטה? זאת אומרת, מאיפה הוא מתחיל לקפוא? מלמעלה או מלמטה, תכתבו את זה בצ'אט. ועוד מפלים, ועוד מפלים, ועוד מפל, ובעיניי זה המפל הכי יפה שיש, זה שני בחורים שקוראים להם טאשי, זה המדריך שלנו וזה הטבח, השף, ותאמינו לי, הוא שף, הוא פשוט טבח ברמה גבוהה מאוד, כל יום סגנון ואוכל אחר, למרות שעשינו את הטרק הזה במשך 6 ימים. שוב, אפשר לראות כאן את הפורטרים שלנו, אלה שני הטאשים שדיברתי עליהם, גם הטאשי המדריך וגם טאשי הטבח. אולי נראה איך הולכים על הנהר הזה בסרט. פרומו לריקוד, בנוף שכזה, כשהבמה כולה קרח והתפאורה מושלמת, צריך רק קומץ רקדני בלט לריקוד הבלט הקלאסי, אגם הברבורים. לא מטיילים כמונו ייתנו לבמה ולתפאורה כזו להתבזבז. התחלנו בחזרות למ...
אני גם הרבה ברורים, נמשיך אחר כך, לא התכוונתי שהוא ידבר על זה עכשיו, זה עדיין בתוך אחד, בקניון של הזנסקר, שוב מפל. איתי, לגבי השאלה ששאלת, האם הנער, המפל קופה מלמעלה או מלמטה, אז ממש כאן הדעות חלוקות. ידעתי שזה יהיה חלוק, אני תכף אשיב על זה, בסדר, תודה, תכף אני אשיב על זה. וכפי שידידי לוי ציין במה ששמעתם בקטע של הסרט שהוא דיבר, התחלנו בחזרות לאגם הברבורים, אפשר לראות אותנו עושים חזרות, בארץ לא עשינו חזרות, בסוף אני אראה לכם את הסרטון של אגם, אני קורא לו אגם הברבורים, אבל כמובן אגם הברבורים, והנה אפילו טשי, שבחיים שלו, לא ראה ריקוד או משהו, עושה איתנו חזרות, והוא ירקוד, וזה עדיין שוב אפשר לראות אותנו הולכים לאורך, ואלה כבר הסבלים. לגבי השאלה, אם זה מתחיל מלמעלה או מלמטה, אז זה מתחיל מלמעלה כלפי מטה. מלמעלה כלפי מטה, ומי שנה הראשון, ששלמה ירשום שם, מגיע לו כרטיס הלוך. אני דווקא כאן, במקום הזה, החלטנו, ראיתם שאנחנו אוהבים לצחוק, והייתי מראה לכם, פתאום החבר'ה החליטו שהם רוצים לעשות פרסומת לקפה. אז בואו נראה איך עושים פרסומת לקפה, זה ייקח בטח איזה דקה, דקה וחצי. זנסקר, עם פה על הצ'אדר, כך יפה פה, מינוס 25 מעלות, מה חסר לך? אתה יודע מה ירון? יש דבר אחד שחסר כדי להשלים את האווירה. קפה של בית. אשולה! אקטר, אקטר, לשקפור! One glass, hot water please. אוקיי! Thank you! בחיים, חביבי! מכיוון שלא ראיתם את הפרסומת הזאת בטלוויזיה, סימן שלא הצליחה, ואלית, שהצעתי להם את זה, אפילו בחינם, לא הסכימו לקחת, אז מילא, זה שייר אצלנו במחשב. חונים שוב בלילה, ואנשים, אני אומר לכם, הטיול הזה הוא מרתק, ומי שחושב שקר, אז לא קר. אני רוצה אולי משפט שכתבה לי בחורה בסוף אחד הטרקים, והמשפט הולך ככה, הדמעות הן הדבר היחידי שלא קפה לי בזנסקר, והן היו דמעות של עושר. משפט מחוזי מאוד. הנה, אלה מקומיים שהולכים מפדום, הם לא מטיילים איתנו, אלה מקומים שהולכים מפדום ללא, כי זו הדרך היחידה להגיע ללא. היה יום בהחלט מושלג, גם כשראיתי שהסרטתי וצילמתי את הפרסומת לקפה, ירד שם טיטי שלג, כי היה יום מושלג, וילדים הולכים על הנער, ואלה כבר סבלים שלנו, שהולכים איתנו. זה אפילו אני, מתאמן בסחיבת מסחלת, בהחלט נחמד ללכת עם זה. וכשאמרת לכם שיש כאן סנאו לאופרד, או נמר שלג, אז תראו את העקבות. אנחנו הולכים, ופתאום הגשש טשי, המדריך המקומי שלי, שאמרתי, הוא גשש בלש, אומר לי, אתה רואה את העקבות האלה? זה עקבות של סנאו לאופרד, ומקרוב נראה את זה, ואני אומר עוד פעם, מי שרוצה, בינואר הבא, אם ירצה השם ואם תרצה הקורונה, אנחנו יוצאים למשלחת חיפוש של סנאו לאופרד באזור לדק, תרשמו לכם את זה, זה טשי המדריך שלי, ולא סתם הולך עם חבל, אתם יודעים, אקדח שרואים בהצגה הראשונה, נראה אותה בהמשך איך החבל הזה עוזר לנו. אז זה אותו נער זנסקר בכל מיני מקומות,
רואים שהאנשים, זה לא שצילמתי אותם שמראים כאן את הקרמפונים, פשוט באמצע הריקוד, הם מרימים כולם את הרגל, את רגל ימין, חוץ מהבחורה שמרימה את רגל שמאל, אבל יש שם קרמפונים, זה בהחלט מקל עליהם, אפשר לראות את לוי מדגמן, או את ירון מדגמן הפוך, בהחלט עושים סקי, וכאן הייתה שהיא מחפש את הדרך הנכונה ללכת, על מנת שלא ניכנס למים. יש גם יהודים בזנסקר. הבחור הזה כבר מטייל איתי לא מעט טיולים, גם בטיבט הוא הניח תפילין ברכבת, ברכבת השמיים, מבייג'ינג לאסה, יש יותר תמונה שהוא מניח תפילין ברכבת, אבל כאן לא הייתי מצלם, לא הייתי מראה לכם, לא שלא צילמתי אותו, אם לא היה קורה משהו בסופו של אותו יום, ולדעתי התפילה הזאת עזרה לו. אנחנו לפני סוף הטרק, ולמעשה אנחנו באנו מתוך הערוץ, מהאזור שאני מצביע עליו, עברנו באזור הזה, היינו צריכים לעבור, אני מצביע עם האחבר, לטפל, לסיים לצאת מכאן, לצאת מצד שני של הנער, ועם הקרונית שתכף נראה, לעבור לאזור הזה. היינו כבר רובנו באזור הזה, שפתאום אני שומע את טשי, צועק צעקות אימה, ורץ במהירות שלא ראיתי סנואו לאופרד רץ בכזו מהירות, ואני מסתכל אחורה ואני רואה שני חבר'ה מהקבוצה בתוך המים. רצנו כולנו לעזור, אבל טשי עצר אותנו, ואף אחד, הוא לא נתן לאף אחד להיכנס, כי הוא פחד שיהיה כאן אירוע מתגלגל. אפשר לראות כאן שהקרח, כבר זה מין ברד כזה, חצי מים, חצי קרח, והחבר'ה האלה פשוט נפלו, הם לא ראו איפה אנחנו הלכנו בדיוק, והם נפלו, הקרח נשבר ונפלו לתוך המים, והיה צריך לחלץ אותם. וחוץ מאחד הבחורים שניגש יחד איתו, אנחנו נשארנו על הגדה, כי שוב, על מנת שלא יהיה אירוע מתגלגל, על מנת לחלץ את שני הבחורים האלה, הדבר הראשון שאנחנו, וזה גם מתכוננים ולומדים, מה עושים במקרה שמישהו נופל למים כל כך קרים, עניין של היפותרמיה, מה עושים איתם, אז למזלנו, יותר משוך בגזר, ממש כמו גזר ואליעזר, משוך בגזר, על מנת לחלץ את הבחור, ולמעשה יצאנו והגענו לקרונית, עברנו עם הקרונית לצד שני, ולמזלנו, הגענו כאן, כאן כבר בבתים האלה חיכו לנו הפורטרים, וכאן החלפנו לחבורה הזאת, שני החבר'ה האלה את הבגדים, והבגדים גרמנו לזה שהם לא יקבלו היפותרמיה, חיממנו אותם, ובזה נסגר המקרה הזה שנפלו למים, אבל תראו, לעבור את הנהר כאן עם הקרונית, בהחלט חוויה מעניינת. אני רוצה אולי משהו לפני סיום. שנייה, זה את אגם הברבורים שהבטחתי לכם. אני מקווה שהוא יהיה ב... שתוכל לראות אותו, כי הוא קצת כבד. תראו, כשעשינו את החזרות, לא היה לנו מוזיקה, והדבר היחידי שיכולתי זה לשרוק להם, ואני שרקתי להם בכלל מנגינה אחרת, אבל זה מה שיצא. אם אתה יכול להנמיך קצת איתה את המוזיקה. Thank you.
שמחיאות הכפיים היו של הערים שעמדו משתאים מסביב, כי מזמן הם לא ראו, לא, מעולם הם לא ראו חבורה של 9 דבילים רוקדים את אגם הברבורים, אבל הם מחאו כפיים. אולי דבר אחרון, לפני שאני מסיים, למי שיש דמיון טוב, יכול להסתכל, ומי ששוב, דמיון טוב, יכול לראות עין, ואף, ופה, ואוזן, ושערות, טיפה אני מדגיש את זה, מלכת הזנסקר, חיכתה לנו בסוף הטרק, מחייכת אלינו, ואומרת לנו להתראות בשנה הבאה, ואני מודה לכם מאוד על ההקשבה, להתראות בטיולים הבאים. תודה לעינת, שמערכת אותנו פעמיים בשבוע, בשני וחמישי. ההרצאה הבאה שלי תהיה על בוטן, כשעינת תקבע לי את הזמן. תודה רבה לכם שהייתם בהרצאה, להתראות. אז תודה רבה איתי, פשוט נופים שבאמת אי אפשר להישאר אדישים להם, פשוט מדהים מדהים, וגם הברבורים בסוף זה היה פשוט באמת, איך אומרים, הדובדבן שבקצפת, ואני יכולה להגיד שמעבר למחיאות הכפיים שהיו בסרטון, היו גם מחיאות כפיים פה בצ'אט מהרבה מאוד אנשים שהתלהבים מאוד מהכירוגרפיה, הנה גם יש לנו פה גיורא גם מוכיח אתכם כפיים ומאירה, וורדה וגוגו, ואתה רואה גם את זה מקבל פה מחיאות כפיים. אני קיביתי לחלק מהאנשים את הווידאו במהלך ההרצאה, מי שלא קיבל בעצמו, אז אם מישהו רוצה להדליק את הווידאו והוא לא מצליח, תכתבו לי בצ'אט ואני אפתח לכם את הווידאו. אז ככה במהלך ההרצאה נשלחו לי שאלות בצ'אט, אם מישהו רוצה לשאול שאלות נוספות, אפשר או להרים את היד ואני אפתח את המיקרופון, או לכתוב בצ'אט ואני פשוט אעביר את זה. אז שואלים לגבי ה-108 חרוזים, למה זה, מה זה החרוזים ולמה הם 108? מי שהיה בהרצאה על מוסטנג ועל טיבט יכול היה לשמוע, אבל בכלל, המספר 108 הוא קדוש גם בבודיזם וגם בהינדואיזם. למשל בהינדואיזם זה 108 שמות לשיבה שיש, אבל בבודיזם זה 108 סוטרות או דרשות שהיו לבודה. צריך לזכור, בודה לא כתב אפילו דרשה אחת, את כל הדרשות כתבו מאמיניו, אבל לפי אמונותיהם היו לו 108 דרשות, ועל מספר של אותו 108, שהוא מספר קדוש של הדרשות, של הסוטרות, יש 108. המחרוזת הזאת שנקראת תמלה, בדרך כלל משתמשים בה למניה, כקאונטר, ואנחנו רואים שהם עושים קורות, הליכות והקפות, והם צריכים לעשות השתחוויות, הם תמיד עושים את ההשתחוויות ואת הקורות במכפלות של 3, והמחרוזת הזאת, הם עושים בה שימוש. אני, שיש לי את המחרוזת הזאת ביום יום, ואני הולך כל יום לבריכה, אז אני שם את המחרוזת בקצה הבריכה, וכל פעם שאני עושה הלוך ושוב, אני מזיז חרוז. בדיוק אותו רעיון שלהם, אני יודע בסופו של דבר כמה בריכות עשיתי. משמש למניה, וזה התפקיד של המעלה עם 108 חרוזים. אוקיי, עוד שאלה כאן, מה שאלה אותי גובה המקסימלי שהטיול מגיע אליו? ומה עם רגישות לגבי גבהים? האם אם במקרה של פינוי, מה עושים במקומות האלה? אוקיי, בטרק הראשון, לא ציינתי, אבל זה טרק של 8 ימים, והגובה המרבי הוא 5,500 מטר, בהחלט גבוה. אנחנו מגיעים עם רכב אפילו למקום יותר גבוה, 5,600 מטר ושתיים, במעבר כדוגלה, בטרק 5,500. בטרק על הזנסקר זה נמוך יחסית, גובה של 3,200, 3,300, כי הנהר לא, אין שם יציאות לפסים. במהלך הטרק שלנו יש לנו 3 פסים מעל 5,000 מטר. מי שרגיל בטרקים זה לא מאוד, צריכים להתאקלם, אני אומר עוד פעם, מחלת גבהים זה מחלה שאם לא מכירים אותה היא תהיה סופנית. אבל כשעושים מכלום כמו שצריך של 4 ימים, באזור לב, במקום שהוא המקום הכי נמוך בלדק, 3,600 מטר, משתמשים בכדורי אורמוקס, ומי שרוצה שילך לרופא, אני לא מייעץ, זאת אומרת, לא מייעץ כן או לא, אסור לי. אנחנו משתמשים גם בחמצן,
אז זה לא נורא. מתאקלמים ומגיעים לגבים האלה, לא ב... זה לא קשה מאוד. לא מסובך. מבחינת חילוץ, אני לא אגיד שאין בעיה של חילוץ, אסור לקחת לדק מכשירים לוויינים, טלפון לווייני, פשוט הלדקים ההודים אוסרים לקחת את זה. אני משתמש במכשירי GPS שיש בהם אפשרות לשלוח הודעות כתובות מראש, והודעות כתובות שאני כותב שהיום הכל בסדר, היום הסתיים והכל בסדר, או שאם צריך מוציא הודעת SOS, אבל זה רק במקרה שיש קליטה של לוויינים, ולשמחתי עד היום לא הזדקקתי לשימוש במכשיר כזה, מקווה שככה יהיה גם בהמשך. יש כאן שאלה מהקהל ממאירה, אני פותחת לך את המיקרופון, אוקיי. איתי, זה היה מרתק ומושך ומסקרן, ואני רוצה לשאול אותך, נגיד שהקורונה מאפשרת, מתי טיול הקיץ שלך שם? החורף נראה לי קצת מאתגר, מתי הקיץ? החורף זה מאתגר, ואני אומר עוד פעם, זה טרק קר, אבל הוא טרק נהדר. בקיץ אפשר לטייל רק מאמצע יוני עד סוף ספטמבר, בדרך כלל אנחנו יוצאים לשם ביולי-אוגוסט, פעם היינו יוצאים פעמיים בשנה, בדרך כלל אני עושה עכשיו רק פעם אחת בשנה, כי יש לי מגוון רחב של טיולים. ביולי, אני יודע, השנה כבר סגור, אבל בשנה הבאה, זאת אומרת, גמור, לא יצא, אבל ביולי הבא אנחנו מתכוונים להוציא טיול לצפון הודו לדעתי. תזכור אותי, תזכור. תודה. תודה לך. אוי, תודה. בטעות, קיבלתי לה את הוידאו. עוד שאלה, שואלים האם זה טיול למטיבי לכת רק? אני לא יודע מה זה מטיבי לכת, אני, למרות שאני עושה המון טרקים, אני לא יודע מה זה מטיבי לכת. צריך ללכת, הולכים כ-15 קילומטר ביום, יש, אמרתי, שלושה פסים בטרק שדיברתי עליו, בטרק הקיצי, עוברים שלושה פסים, אבל אני חושב שזה הכל בראש, והטרקים האלה כל כך יפים, שהם לא קשים, ואם טיפה קשה, ומתנשפים, עוצרים וממשיכים, עוד לא קרה לי שמישהו יפסיק טרק באמצע, ואני הולך כבר המון שנים, מעולם עוד לא חזר מישהו ואמר, אי אפשר להמשיך, כולם נהנים מהטרק בסופו של דבר, אני חושב שצריך לעשות הכנה, צריך לחזק את הרגליים כמובן, הטרק על הנהר הוא לא קשה פיזית, הוא קשה מנטלית, כי העיקר להיכנס לאויל, בשש, שבע, שמונה בערב, שקר בחוץ, מינוס 25 או מינוס 20, צריך להתכונן, צריך להכין את עצמנו גם מנטלית וגם עם ציוד נכון. אז הרמת פה להנחתה, כי באמת אחת השאלות הייתה, האם האוהלים מחוממים? לא צריך, לא צריך לחמם, אם לא מחמם, אי אפשר לחמם, אין דבר כזה אוהלים מחוממים, אבל אנחנו, אני אומר, יש היום, אמר חכם לדקי וזנסקרי, אין מזג אוויר קשה וקר, יש ציוד לא מתאים. אם מגיעים עם ציוד מתאים, אז אין שום בעיה. והיום אנחנו כבר ערוכים, יש היום באמת ציוד מצוין. זה נכון שהוא מעט יקר, ואני, מכיוון שאני מטייל גם, אמרתי, בעוד מקומות קרים, כמו חרבין, בייקל, גם בייקל בפברואר הבא, מי שירצה, שהטמפרטורות מגיעות שוב למינוס 20-25, עם ציוד נכון וטוב, אין שום בעיה, שלוש שכבות, אפילו לא ארבע שכבות, שלוש שכבות, אין שום בעיה. וכשנכנסים לסק שינה או לאוהל, יש סקי שינה של מינוס 40, ובחוץ מינוס 20 ומינוס 25, אז בסק שינה של מינוס 40 לא מרגישים את זה. ואם נכנסים עם סקיות חימום, או בקבוק סבתא, שכולנו כאן מכירים את זה, בקבוק סבתא עם מים חמים, אז אין שום בעיה, חם, אני ישן עם תחתונים וגופייה בלילה, בלי שום בעיה. הבעיה היא, תשאלו אותי איך יוצאים החוצה לעשות פיפי. נכון, זה בעיה, אבל גם לזה מוצאים פתרונות, ואת תגידו לי עם בקבוקים, כי ניסינו בטריק הראשון עם בקבוקים, וכל אחד יתאים את הבקבוק לאובי שיש לו, אבל
מה שקורה לשתן הוא פשוט קופה, וזה הופך להיות לא אסתטי, ולכן אי אפשר לקחת בקבוקים. ואני אומר, יוצאים החוצה, מתלבשים, מקלילים, ממשיכים את השפתיים, עושים וחוזרים בריצה לשק שינה, והכל טוב. אוקיי, שואלים לגבי מה האיש או האישה הכי מבוגרים שהיו איתך בטרק כזה? 75. צעיר. 75. טרק רגלי, 75. אוקיי, אנחנו כאן יש לנו את ורדה וגוגו. יש לי עוד כמה שאלות, אבל ורדה וגוגו היו איתך באחד הטרקים. רגע, שנייה, אני אפתח להם את המיקרופון, ונראה לי שיש להם איזה סיפור, נכון? יש לנו סיפור מהרפטינג. כן, כן. ורדה וגוגו הם לא מתרקים, למרות שהם יכולים להתרק, מי יותר, מי פחות. ורדה בדיוק עכשיו בהחלמה של החלפת ירך. אתה ראית מה עושים עם הירך, ורדה? ברך, ברך, ברך. בסדר, זה קרוב, אפשר להשתמש בזה לאותו חליל שראינו. אבל תספר, גוגו, תן. ברדה, תספר. מה, אני הגעתי עד, עשינו את כל הרפטינג בשלום, אנחנו לא נפלנו למים, עד שהסירה שלנו עלתה על החוף, ואז עם גלגול מאוד אינטליגנטי, עפתי לתוך המים ויציאה מהסירה. מים קפואים, זה ממש לא נעים. וכן, לא חזרתי ישר מהרפטינג הזה. זה בדיוק, בדיוק בחיבור של הנער הכחול עם הנער האדום, יותר שם מראה בלתי נשכח. נכון. אז זה מה שהייתי באמת... למי שלא מכיר את איתי, אנחנו עשינו עם איתי כבר, אני יודע, 9-10 טיולים. לא סופרים. אז קודם כל לא סופרים, כן, אנחנו פולנים, לא סופרים. אז קודם כל זה משהו מיוחד במינו, בלי לפגוע חלילה באף אחד. באזור לדה, כולל עמק הנוברה, ולעלות לפס של ה-5602, וכל האזור שם של הימלאיה, זה חוויה בפני עצמה שלא נשכחת, ואם שאלו אותך על הטיול בקיץ ולא על הטרק בזנזקר, אז מי ששאל שלא יפספס. כן, זה בהחלט, תודה רבה לכם, גוגו וורדה, וגברדה החלמה מהירה עם הברך, אבל באמת, הטיול בקיץ הוא טיול מרתק, הוא מתחיל בלה, ומגיע בסופו של דבר, אנחנו עושים מטיילים בכל לדק, יורדים למנאלי ומגיעים עד המריצר, בהחלט מאוד מאוד מגוון, ועל מנת שיהיה מגוון, אנחנו עושים גם רפטינג של 3-4 שעות, 25 קילומטר, והנה, אז ורדה, אני זוכר טוב טוב את הנפילה שלה, מטר מהחוף, כן, מים נחמדים, טובים. כן, בצבא קוראים לזה זובור, אז עכשיו היא קיבלה דרגה. מטיילת ותיקה. בהחלט. בסוף זה נכנס לאוסף החוויות שלנו. שואלים האם קרדון גלה הוא מעבר המכוניות הגבוה בעולם, כמו שהם מעידים על עצמם. קרדוגלה, מה השאלה אבל? שואלים אם אכן זה המעבר הגבוה בעולם. תראו, כל מדינה אוהבת להתאדר בהכי גבוה והכי גדול, אבל לפי הכתובים, קרדוגלה 5,602 מטר, זה המעבר המוטורי הכי גבוה בעולם, כי מעברי ערים ברגל אנחנו עושים למקומות יותר גבוהים, אבל המוטורי הכי גבוה זה קרדונגלה, ואני אומר לכם, הוא נשאר פתוח 365 יום בשנה, כי בגלל המצב המתיחות הצבאית, אנחנו גם בינואר, אנחנו קופצים לקרדונגלה על מנת לראות את המעבר הזה, ומגיעים עד למעלה, הוא פתוח עד נוברה, גם בחורף. בהחלט, כן, פתוח, הוא הכי גבוה. אוקיי, ואני אשאל את השאלה האחרונה, ואחרי זה ניתן לשלומו לדבר. השאלה האחרונה, האם יש תשתיות חדשות שנבנות שיקלו על הגישה לאזור בחורף? עוד פעם לא שמעתי, עינת. האם יש תשתיות חדשות שנבנות שמה, שאמורות להקל על הגישה בחורף בעיקר?
אני מצטער שאני לא שומע יותר טוב. האם יש טיסות? לא, תשתיות, האם... תשתיות? תראו, אין כמעט תיירים, אין כמעט תיירים בחורף, ובגלל שהטמפרטורה נמוכה, אז מי שרוצה להתרחץ במים חמים, לא יכול להתרחץ ב... לא תהיה מקלחת. למה לא תהיה מקלחת? כי הצינורות מתפוצצים, הצינורות בחורף בלה מתפוצצים, וכל המקלחות, גם במלונות, וכמעט כל המלונות סגורים, יש מלון אחד שפתוח, אנחנו מתארחים אצל, יש לי גסט האוז מיוחד שמתארח בו כבר שנים, ברמה גבוהה מאוד של משהו כמו 4 כוכבים, אבל המקלחת צריכה להיות עם עוד בקט, עם דליים חמים, כי בשום מקום אין צנרת, תחשבו מה קורה אצלכם, מה קורה אצלנו, בטמפרטורה של מינוס 20, הכל קופה, הכל מתפוצץ. אז בסדר, אז מתקלחים אחת ליומיים, לא קורה שום דבר, זה הכל מתגמד לעומת היופי שיש מסביב ומבחוץ. אוקיי, תודה רבה. אנחנו בדרך כלל לפני ההרצאה מדבר שלמה קרמל, שהוא מייסד עולם אחר, והפעם אנחנו ניתן לו ככה לדבר בסוף ההרצאה, אז רגע בוא שלמה, אתה שומע אותנו? שלמה, אני רואה שהנמל טרף אותו. כן, האריה טורף אותו לסרוקים. שומעים אותי? כן. שומעים. יופי. אז תודה רבה, הייתה הרצאה פשוט נהדרת. מחיתי, גם אני מחיתי כפיים פה בריקוד, איך קוראים לברבורים? גם בברבורים רקעתי, לא רקעתי, אבל מחיתי כפיים, היה מאוד מאוד יפה. ובכלל הייתה הרצאה מצוינת, תודה איתי, נמשיך הלאה איתך. תודה כמובן לעינת, שהיא מתמידה ועושה את זה כל כך יפה וכל כך טוב. מה שאני רוצה להתקן קצת, אנחנו מנסים, וכל פעם מנסים, אבל כל פעם יש חדשות לא טובות, אחוז התחלואה עולה, המון בדיקות, אבל בכל זאת אנחנו החלטנו שאנחנו נמשיך לחיות לצד הקורונה, לא נעצור את החיים שלנו. ומה שאנחנו הולכים עכשיו לעשות, בכיוון שהשמיים בטנזניה פתוחים, פתוחים אין שם כמעט, גם אין לנו שום סיכון, כי אנחנו מסתובבים בספארי, אז החלטנו להוציא טיול כבר ביולי, בלי שום קשר לטיסות הישירות שאנחנו תכננים אותן באוגוסט, ואנחנו נצא הראשונים שיצאו כדי לפרוץ את השמיים, נהנה לפחות מהטבע הנפלא שטנזניה מציעה לנו, מקווה שננסה לעשות את זה, הטיסות יהיו מאתיופיה איירליינס, אנחנו ניקח מטוסים שהם יהיו כמעט ריקים לגמרי, אז כך שגם זה יהיה בסדר. ממש ביולי, אנחנו בימים הקרובים, מי שרוצה, אנחנו מאפשרים עד 18 איש לצאת לטיול הזה. זה יהיה איתי, וגם עומר יצא איתי ביחד, ונקווה וכמובן קצת פתאונאים, ונעשה מזה משהו, נראה לי שזה יהיה טוב, אנחנו צריכים להמשיך לחיות ותמשיך ליהנות מהחיים. לא להסגר ולא לסגור את עצמנו, זאת אומרת, לדעת לחיות עם הקורונה, ונעשה את הדברים כמו שצריך לעשות. דבר שני, אנחנו גם ממתינים לראשון לאוגוסט, שמקווה שיפתחו את השמיים ליוון, אז נוכל גם לעשות טיולי משפחות כאלה כיפים, לחצי פיליון, בטיסות לאתונה או לסלוניקי, וגם כמובן טיסות, כמובן גם טיול צילום עם דורון אורוביץ בחצי פיליון, שזה שווייץ של יוון, ואנחנו גם, אני בבדיקה מעמיקה גם, נתחיל להוציא את הקבוצות שלנו לבוצואנה, זאת אומרת, לטוס עם אתיופיאן איירליינס, שם אנחנו נהיה בגלמפינג, מי שראה שבוע את הטלוויזיה, בערוץ 12 ראה את עומר, מספר על הגלמפינג, זה אוהלים ברמה מאוד גבוהה, שמחליפים את המלונות, וכמובן חווים את הטבע הכי קרוב שיכול להיות, וזה מה שאנחנו עושים בבוצואנה, כי יש פה כבר מטיילים, כמו גוגו, גם גוגו וברדה וגוגו, היו איתי גם בבוצואנה, והם יכולים לספר לכם מה זה הדבר הזה, מאוד מיוחד. אז זה כרגע מה שאנחנו מתכננים, נקווה שנצליח, ואם זה נצליח, ויפתחו את השמיים בראשון, בתחילת אוגוסט, אז אנחנו נוציא גם שתי טיסות ישירות לטנזניה, דרך אגב, מי שיוצא עכשיו איתנו ביולי, ויצטרך לחזור הביתה בשבועיים, לא לצאת, יהיה בבית. אז כמובן מי שפנסיונר ורים כאלה ורוצה, אז כמובן, וולקאם, יהיה כיף. אז תודה רבה, באמת הייתה הרצאה נפלאה, תודה רבה על ההזנה, צפייה, ותמשיכו לבוא ביום חמישי, ביום שני הקרוב, יש לנו את פרופסור יוסי לשם. לא, בשני יש לנו את אייבי ארז. אייבי ארז ביום חמישי, נכון? כן, ביום שני יש לנו את אייבי ארז, מי שמכיר אותו, זואולוג יוצא מן הכלל,
ואחר כך ביום חמישי יש לנו את פרופסור יוסי לשם, שאני לא צריך עכשיו להכביר עליו מילים, אין מי שלא מכיר אותו. אז אני מאחל לכולם, תודה רבה לכולם, לכל מי שצפה, כל מי שהיה, תשמור על הבריאות, תשמור מרחק, והכל יהיה בסדר. להתראות לכולם, ביי ביי. ערב טוב, ותמשיכו לבוא אלינו להרצאות, עולם אחר בזום, בשני וחמישי, בשעה 18:00. ההרצאות עצמן מוקלטות ומתעדכנות באתר שלנו, עולם אחר בזום. אז ניפגש ביום שני הבא, תהיה סוף שבוע נעים. תודה רבה איתי, להתראות. ביי, ערב טוב. ביי ביי. ערב טוב לכולם. ערב טוב.